טוב, היצירה הבאה גם תחתום את הקונצרט. חלק הראשון. סליחה, את החלק הראשון של הקונצרט. אני כל הזמן רציתי לנגן גם ויולה, גם קונטרבאס. חלקית הצלחתי, קונטרבאס וויולה הצלחתי, כינור ניסיתי, לא כל כך הצלחתי. אבל אני, תסלחו לי, אני אחזור עם ההרכב, אני אביא את הויולה גם. כן, זאת סונטה של דביסי לחליל ויולה ונבל. נגנים, ליאור איתן, חליל. אחותי במקרה, עדינה הרוז. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.